Sunday kind of love, a love to last past Saturday night, and I'd like to know it's more than love at first sight, and I want a Sunday kind of love. Oh yeah, I want a love that's on the square. Can't seem to find somebody, someone to care, and I'm on a lonely road that leads to nowhere. שום סרט, מה יש לך השתגעת? הבוקר אבשש! מה אתה עושה? את לא רואה שהתחילה התאמה של 98? אתה לא אומר לאף אחד! פרסמתי שלט! מה אתה נורמלי? מה זה? אני נפלתי מקומה רביעית אז תקראי, תבוא לישיבות ועד! מתי? ואת חייבת 25 שקלים למאור של המעלית. היה לי לילה מדהים, הרסת אותו! הכל על הראש שלי פה בבניין הזה, הכל עליי! ואני יתום, חצי! אני אגמור אותך ואת אמא שלך! זה לא כאב אבל. Sunday, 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 בוקר טוב, בוקר טוב. לא שותה קפה על הבוקר? אני לא יכול להנזלים בבוקר. גם אבא שלי היה ככה. באמת? אני אוהב אותך. אני לא הולך לעבודה היום. בוא נשאר בבית, כמו ילדים. נבריז לכולם. כמו ילדים בני 16 שמבריזים בבית ספר. אפשר. בוא נעשה את זה. הלו. בוקר טוב. ישנתי נהדר, יש פה חדר נהדר. כן, גם אני עכשיו. עוד כמה ימים. איך הבנות? תשארי להם שהן האהובות שלי. אוהב אותך. שיקו. אני חייבת ללכת. אני צריכה ללכת לדאוג לכל הדברים של רובי היום, והכסף, רגע, צריכה שתלך. אולי תתני לי לעזור לך. לא, אין מה לעזור, אתה ממש צריך לצאת. רגע, אז מתי אני אראה אותך? כשאני אגנוב, אתה תתפוס אותי. די, מירי, אל תעשי את זה. אתה אל תעשה את זה, אתה מבין? זה בסך הכל היה סטות בשבילי. מירי, אני רוצה להיות איתך. גם אני לא רוצה, אני לא מעניין. מירי, תקשיבי רגע, זה לא משהו, זה אחרת. אני נורא מצטער, אתה חייב ללכת. מירי, אל תעשי את זה. אני עושה את זה. תקשיבי רגע. מעט הוא יחזור, סגרה את הדלת, כיבתה את האור. בפעמים, פעמים אין ספור, ואת מתפללת, עשה של הלילה זה לא אזכור. את חולמת על מקום אחר, שם אין חומות ואין גדר, שם השעון הוא לא עוצר. חולמת על מקום אחר, שם אלוהים לא מסתתר, שם לא תראי אותו יותר, שם לא תדעי אותו יותר. עוד דמעה תחנו, או לצלול לתוך. היי, בוקר טוב נשמה. בוקר טוב, נסיכה. תגיד, ראית את אחותי תקווה? ישנה פה כל הלילה מסטולה, ב-6 בבוקר נכנסה לים עם השר. די, מה אתה מפגר? תביא את המשקפת. מ-6 בבוקר היא במים, היא לא יודעת לשחות, היא... יואו, אין זכר. יואו! טיקי! היא טובעת! תגיד לי, אתה נורמלי? מה אתה עיוור? למה אתה עובד פה? היא טובעת! מטומטם!
קרה? לא לקחתי בחשבון את הטייד. את? את אלופה בים? אני בדרך כלל לוקחת בחשבון את הטייד, אבל הפעם... I lost my mind, המון מתח. היחסים בינינו... זה גובה מחיר, מירי. אני מצטערת, תקווה. אני מצטערת, מירי. לא יודעת איך תסלחי לי. איך את תסלחי לי? מוכנה להפסיק לחזור על כל מה שאני אומרת? אני סולחת. סולחת גם. רק לי. טוב, אני רוצה שתקחי את זה. לא, זה בשביל הצ'יילד. היי. די. ברחל ביתך הקטנה, אני יודעת שהסתבכת בשביל המעטפת כסף הזאת, די, קחי. לא. It's time of crisis. Take it. תדעי לך, מירי, eventually. בסוף, when you see the whole picture, in the end of the road, ב-money time, את אחותי. ואני אוהבת אותך. תקווה. הכסף הזה בשביל המשפחה. ברור. אבל באמת, אני... את מסריחה? מה זה, לא התקלחת שנה? It's very strong. יש לי אפידרמיס עדין. לא, תפשט ופיצי. בסדר, רגע. סבבה. עד זה את חושבת, בבבה, ויעבור לך. רבילטו קטשאפ. קודם כותרות. זוכרת את בן שחל שיבובה ועזיזי וואו? חולה לזיזי וואו. צחקנו עליהם, מתנו עליהם. היו בני דודים והתחתנו. בדיוק, ונולד להם ילד עם... ראש בלון. חייזר. בטח. בקיצור, אותו דבר קרה לי. מה הסיפור עם רובי באמת? זה בדיוק מה שהיה. היה אוברנייט עם שיפוציק משכם. היה מדהים. אבל בגלל זה הזנב. כנראה בני דודים או משהו, לאן תדעי. וואו. היה רעיון מזעזע. היממת אותי עכשיו. מה זה? זה היה פקקת. אל תשאלי מה שעברתי. בגיל 10 חודשים הוא יצא, אבל חמוד שלי. תגידי, מותק, יש לך את זה באקסטרה סמול, זה הכל גדול עליי. תגידי, מה עם יפית? מה אכפת לי ממנה? לא יודעת, היא נסעה עם הקונטקיטה שלה לאוגנדה עם הילד. לא נכון. לא מעניינת. אני יודעת. כן? מאיפה? בטח, עשיתי את הפייסטיים. כן? אבל היא לא סחורה, אז לא... לא ברור, היא יצאה לראובן בש, הם לא סחורים. את יודעת ששכבתי עם ראובן. גם נכה, גם נפטר וגם שכב איתך, מוצלח. את יודעת שהיה אצלי המשטרה הלילה. לא נכון. מה, חיפשו אותי? מה אמרת להם? לא, דלעת, הרומן החדש. ראית אותו? חכה. מאוד. אומר מהר? הלוואי. נשוי עם 2, הכלב. תזרוק לגרביץ' מיד. You deserve much more. תדעי לה. אבל אני אוהבת אותו. כמו את ראובן. איזה ראובן, התחת שלי ראובן. כמו את עידו לוב בכתב ו'. הלך עלינו. הנה עידו לוב! די! איפה? זה לא נושא לצחוק עליו. אני לא משחב, קצת סוחב לי. אז... תגיד, הפרידה פה זה לפי משקל? כן. מה אתה תשמע? 2 ו5. נהדר, אז תביא. לוקחת רק חלבונים, בובי. פשוט לא רוצה... אני אקח ככה את הסנג'ק מוקרן, את הסלט עצבני, הצ'רבידה. אני אותו דבר, וסולטן אברהים בפסטה ג'מבו עם... פחמימות? מה, את נורמלית? כן, קצת, לרפד, את יודעת. תגידי, מירי, אני לא מבינה, קוק לא אמור להוריד את התיאבון? אז זהו, שאני תיאבון. ולחם הבית. מה את שותה? בירה שחורה. שנדי. אפשר עוד בירה? נו, אז זה היה בכלא. הכרתי הרבה נשים, ככה יוניק, ועשיתי ג'ים, עשיתי תואר. די. פעם. ו? מחשבת ישראל. הייתי אצל פרופסור מורדוך מאוניברסיטת קולומבוס באוהיו. לא. עכשיו, אני אחליט אם אני ניגש לתואר שני בווירג'יניה או קולורדו. I have to decide. ברור, מאמינה. איזה שוטר! די!
שפרה את מכירה? ברור, ואפי שסיפרתי לה, היא מפרפר נחמד. ותפארת, שתיזהרי ממנה. וזה עוולה, שלא ישלם לו, וזאת יונה. היי יונה. וזה, אני לא יודעת. מה נחמדים. איך קוראים לו? יוסף, גדעון. וואו, גדעון. איזה מקום. לא דומות בכלל. ממש לא. כי אני הגנים הטובים. וואי, שפרה, אני, מה זה, אני, הפרידה היא, את יכולה לעשות לי קופה שחור עם אטרה? בטח, בטח. תודה נשמה. מה 5? חודשה, זאת החללה. והכל תקוע. מה זה, יאללה בואו בואי, לעזור עם השקיות. כן. מאיפה הקניות? וואו, מירי, כמה שקיות? מאיפה הקניות? הקנייה, לא? תפארת, איפה העין? אפיפי, תקשיבי. Live today because tomorrow is gone. באמת, מה אנחנו? From dust we came to dust we go. אני תדעו לכם, אני כל התקופה החשוכה הזאת למדתי קבלה / מחשבת ישראל, ודבר אחד אני הבנתי, שהאהבת בתחת שלי. טובה. עולה עלייך, נגמר. איפה היית 10 שנים? איפה הייתי? נכנסתי לכלא כלבה. הגיע לה. גל, אל תתחילי. הנה עידו לוף. ממש צפוי, לא עובד עליי, נשאר אחד, אוקיי? בסדר. נו, אז מה? בנות, בלעתם את הלשון? לא. אולי שיחה, give and take, פידבק, רק קנאה? מפרגנות? לגמרי. הפקח שלך היה כאן. תת ניצב. מה היה? מה בישלת? התקשר היום? באמת, לא נעים לי, אבל mind your own business, אה? זה רק העניין שאין לה ביזנס. מירי, את יודעת מה השעה? 4. רובי מחכה לך מחוץ למועדונית. אל תדאגי, יהודית לוקחת אותו. אפרופו רובי, רציתי לדעת, ישבתם, חשבתם מה אתם עושים בשביל הכסף לניתוח? אנחנו? לא, אנחנו. כן, באמת, נכון. מה תעשו? לא, אין לכם בושה במשפחה. רגע. מה הבעיה? תלכי לבנק, תדברי עם הרצל. בטוח ייתן לך הלוואה. תראה לך שהרצל קבקוב ייתן לי כסף, סגר לי את הוויזה, אז... נו, אז תקחי את רובי, תראי לו את הזנב. בטוח הוא יתרכז. לא, זה bad idea. מה זאת אומרת? לבוא, לקחת לו, להראות שפוני על הזנב? מה זה? המסכן אחיין שלי. תשמעו רגע, אני באה מהעולם של הפייסבוק. בואו נמצא כאן, נמצא עם איזה פוסט מתוקשר, מה? הפייסבוק זה עולם נהדר. מה זה? זאת אומרת, שפרה, איזה פייסבוק, ומתי לך יש פייסבוק? יש לי, בטח. אז למה לא עקבת אחריי? רוב הזמן אני אופליין. אבל יכולנו לדבר 10 שנים. לא חיפשת. יש לי רעיון כבר הרבה זמן. היית על השם שלך בפייסבוק? שאלה. תפתחו טוב את הראש. אפשר לעשות לזה המון כסף. אוקיי, ג'יניוס. נדרוש כופר. ואנחנו חוטפות את לאה לופטין. מי זאת? את יודעת מה? אם כבר חוטפים, אז אולי את נתנאלה. נראה לך? בחיים לא תצליחי להגיע. את יודעת איזה מצליחה היא? היא בעולם. אי אפשר להגיע אליה. תקשיבו, אני אומרת, אם רוצים לעשות קופה, בואו נחטוף את יונה. אוי, נכון. יש להם המון דירות באיטליה. הם עושים סאבלט. נכון. ממה? לא להיות מודעת לזה, אבל ססי עובד חזר. די. ברור, מה זה? הוא עושה תיאטרון אידי ושבת תרבות, קרבנו עלתה. טוב, תקשיבו, באמת, אתם מביכות אותי. אם כבר חוטפים מישהו, בואו נחטוף מישהו שיביא לנו בשר, כזה, כמו זאתי, נו, הזמרת הזאת ששרה ביום הזה ממש. אני נחמיאס? עוולה, אתה מוכן לא להזכיר אותה את הזאת? גם ככה העיניים שלה עלינו, שאנחנו קונות דגים אצל רעוף כל הזמן, לא מרפה. אולי פנטו. מי זה? אולי תמות. זה ההוא עם הסקוטש-ברייט על הרס. תראי מה זה כולם עם ליפה היום, אה? לא מוותרות. מה עם האחים מסנר? לא עונה שיעוף. תקשיבו, אתם עולות לי על העצבים. מה אנחנו מאפיה? מה נחטוף? מה, אתם נורמליות? רגע, מירי, תקשיבי. את טיפשה, אבל את נראית טוב. אז למה שלא תנצלי את זה? מה זאת אומרת? שמי קיסר, מגיע להרקדה היום, המיליונר. הפכת אותי לזונה. את לא? עוג, את מוכנה לסתום? מי זה שמי קיסר? זה שנוא, תימני, שחור, מכוער, דוחה, שעשה את הכסף שלו במפעלי בטון. מלט. נורא חשוב, שפרה, מלט. הוא חטף סטרוק לפני 2, מאז הוא החליט לחיות. עכשיו הוא מפזר כסף על כל דבר שזז. הוא רצח את אשתו הראשונה, אבל בזכות הכסף יצא מזה נקי. אני אומרת לך, תותח. אני לא הייתי מתעסקת עם שמי קיסר. תתפרת, אני במקומך הייתי בולעת את עצמך, כבר הייתי אולי שבעה יום אחד.
מה פתאום? נראה לך שאני אצא עם שמי קיסר, אני אהיה הזונה שלו, השנוא הבלתי נסבל התימני האפס הזה, שילך רובי לעזאזל הוא והניתוח שלו. יהיה בסדר, תגיד, מה קרה לך? וואו, תראי. נחמד. מדליק. אז אני מתחת בכל חור. שעה 12, הקיסר, בנות. כן. זה? ממש מגעיל. ממש. בעיניי הוא חצי הורס. את מגעילה. אוי, תעזבי אותך, נו. הנה אסתר. אתם זוכרות את אסתר שהייתה גרה מלא בשיפוע? בגרה לא טוב. מה זה? מה קרה לך? היי נשמה, מה קורה? חיים שלי. כבר יורדות. יורדות, ברור. חביבות. כן. יש כבר כמה משלחות עליו, את רואה? עזבי אותך, חבורה של אפסיות, לוזריות. שוש למשל, זה לא הרגליים שלה, זה תותבות. כן. את האחיות האלה שמה? עשה כבר? די. נורא. אבל מי שבעיניי באמת סכנה, אביבה. מסתובב, תראה לי אותה, אני גומרת אותה. הנה, את רואה את זאת עם הקרע השחור שם? יש פה פייט. טוב, תפארת, את רק עולה לי על העצבים. איזה פייט? תגידי תודה שהזמינו אותך. מה, היא אנאלפביתית? לא לדבר. לא, היא צודקת, יש פה פייט. יש לה למטה נחש, רוצה לנגוס. רגע, מה נעשה? אביבה עליי, אני אוכלת לארוחת בוקר, ככה, בואו. אל תתתת, מה זה? בואי תקרא עליי. ישתבח שמו מה זאת, אני בא להרקדות? יש שתי תשובות לשאלה הזאת. מה זאת אומרת? אחת תלוי מי שואל, השנייה תלוי מה שואלים. צבר! מה זה צבר? צחקתי בקול רם, laughing out loud. אז תגידי לואל. לול, טיפש. לול. לול לקח. מה? עוד לא בניתי כפר, עוד לא מצאתי מים באמצע המדבר, עוד לא אל תסכם הערב. הייתי צריכה להיות בוועידת עסקים בשנגחאי, אבל אמרתי לי, בוא לא הרקדה. מה יש לך לחפש ביפן? שם הכל עלות תוכי. זה ריח. חילבה. לא יכולת לשנל? יאללה, אבל לטרוף אותך. בואי נתחרקן. תקנה לי דוק. אני אקנה את כל העולם, אני אקנה. כן. בואי לילה בריכה, נלך, נאכל פיסטוקים, נאכל אבטיח. מה את אומרת? אולי, אתה יודע, אולי יותר מאוחר. בואי לשירותים, בואי. היי, תירגע. סמי, אני לא באמת רציתי. לא זה מדי, אני לא רוצה. סמי, אני לא רוצה. די, יואו! מה זה? היי! מי עכשיו? ביטור! תהיי בשקט. מה זה? מה אתה עושה? את תהיי בשקט, את בכל השרמוטות. From out of the skies, your skin and your eyes. שומעת רדיו, מבשלת טלפון. שלום. אני עיתונאי.
יוסף קוראים לו. כן, מה אתה רוצה? בפעם הראשונה הבלבוסטה מגיעה לישראל ומחפשת את חן בנות. תוכנית ריאליטי חדשה עם פרס של $1,000,000. למי מאיתנו אין את האחות הכי טובה או החברה, הבדודה או השכנה, שביחד שתיכן הופכות את השמיים כדי להשיג משהו. ביחד אתן אחת. ביחד אתן יכולות לשגע פילים ולהשכין שלום עולמי. לתוכנית הריאליטי החדשה שהולכת להיות ההתמכרות הכי גדולה, אנחנו מחפשות את חן. בקיצור, הפלחות הכי פלחות שיש. בפעם הראשונה הבלבוסטה מגיעה לישראל ומחפשת את חן בנות. תוכנית ריאליטי חדשה עם פרס של $1,000,000. תקווה, את קולטת? מה? מה? עשי אחד ועוד אחד.